אני רוצה לומר המון מזל טוב לאדווה! דרשת מדריכה צעירה, עבדים אחים, ודיקס. למי שאתה מכיר את אדווה, בעצם המדריכה הכי חדשה שאני בצוות. ועדיין עולים. מודל אדווה, מה קרה דיור? אתה גם צעיר. בקיצור, אדווה זה בעדיין... שני שלך, המון מזל טוב, השיר בהקדש. מה זה? אוקיי, בכיף. השיר בהקדש לך, באהבה ממני, מכל העולמות, מכל הסגנון, מכל המדריכים, מכל הקהל, זה שלך, בבקשה. Represento a ese señor al que mucho me lo cambió. Represento a que pasó y yo represento a que me dio. Represento a los niños, represento a ese que sigue tu amor. Yeah.
C'est pas fini, on compte qu'à nous, on a marre. C'est bon, on va voir. Et que je suis en train de vous aider, Alpha Bar, Bellini, Adva. Ok, c'est au cas où on a la tison, bye.